כן, הייתי מאוד קרוב להרבה שנים, עשרות שנים. הייתי חבר מצפן ודיברנו הרבה, אם כי בשנים המכריעות של מצפן, ב-67 ל-73 לא הייתי בארץ, הייתי חבר מבחוץ, כי למדתי בחוץ לארץ. בכל אופן, כשחזרתי לארץ, אז התקרבתי מאוד מאוד לאלי ולישראל שחק. וישראל שחק הייתה דמות מאוד מרכזית בהבנה שלי של מה זה יהדות ומה זה ישראל. ואני פגשתי את אלי כשותף אינטלקטואלי מאוד מתמיד ומעמיק של הדיונים סביב האופי של מה זה הדת היהודית ואיך היא קשורה לציונות. אלי עבד עם ישראל ממש יום-יום במשך, אני לא יודע, עשרות שנים אני חושב, והוא גר לא רחוק ממני, ואני הייתי מאוד קרוב לישראל, כלומר, מדברים בטלפון פעמיים בשבוע או יותר, והיינו נפגשים ביחד אצל ישראל. הנאמנות של ישראל, של אלי לישראל וההבנה, וניסיון להבין מה ישראל אומר, שבשבילי זה היה חידוש, למשל, שבישיבות לא לומדים תנ"ך ולא לומדים תורה, לומדים רק כתבים של רבנים חשובים, וכמובן את התלמוד. אבל גם את התלמוד לא ממש לומדים, אלא רק מה הרבנים החשובים אומרים על התלמוד. אז, כלומר, ומה שהם אומרים, שזה דברים נוראים, אז כפי שאתם יכולים לבד לעקוב אחרי זה, אני לא רוצה לצטט עכשיו, כל אחד יכול לחפש את זה לבד. anyway, אז אלי, הייתי מבקר אותו הרבה בבית גם, וגם עקבתי אחרי הכתבים שלו והעזרה שלו להרבה אנשים ונשים במיוחד, בדוקטורט שלהם ובכל העבודות האינטלקטואליות שלהם, הוא שיתף אותי מאוד. אז העבודה שלנו עם ישראל הייתה מאוד מאוד חשובה, גם לי וגם לו, ואני חושב שהוא תרם גם לישראל, ישראל הלו קשרים בינלאומיים מאוד רחבים, מנועם חומסקי, down the scale to many, many other people, לאנשים רבים, ואני חושב שאלי תרם תרומה עצומה להבנה העולמית, בוא נגיד ככה, של המצב בפלסטין, ישראל, פלסטין, whatever, זה מה שיש להגיד. אוקיי? אני רוצה להגיד לכם כמה עמנואל צודק.